מביט בדבר הזה שאמור להיות הצילום האמיתי של כדור הארץ מתחנת החלל. והנה עוד שנייה אנחנו מגיעים לאזור מצרים וישראל. והגלור הזה, הגלור הכתום המוזר הזה שאחר כך הופך לכחול, בדיוק מגיעים למצרים, והכוכבים שהם זזים טיפה הצידה ועולים למעלה בצורה כזאת היא מאוד מאוד מעניינת. ואז אני מסתכל על גוגל ארת', אני שואל את עצמי כמה קשה יהיה לזייף דבר כזה. והנה אותה טיסה עם הכוכבים שזזים הצידה ולמעלה מאותה זווית פחות או יותר, ישראל, מצרים שנכנסות לפריים, ותחנת החלל אף עלה מעל כל מה שקורה כאן במזרח התיכון. מאוד פשוט כל הקטע הזה, אפילו כוכבים זזים אותו דבר. אם נחזור לפה, נוכל לראות שזה נראה בדיוק אותו דבר. כל העסק הזה דומה מדי, וזו המחשבה שלי בעניין הזה. וכאן יש איזושהי תפיסה מעניינת שלי. מצד שמאל אתם יכולים לראות את הצילום המקורי של ה-Space Station, ומצד ימין את Google Earth. עכשיו, כמו שאתם רואים, הכוכבים ממוקמים בדיוק באותו מקום. וזה כמובן לא יכול לקרות במצב של המציאות, כי הכדור מסתובב לשלושה כיוונים בו זמנית. זאת אומרת שלא יכול להיות שבדיוק שצילמו את הצילום הזה של כדור הארץ מהספייס סטיישן, בדיוק באותו זמן הכוכבים היו ממוקמים באותה צורה כמו שהם ממוקמים בגוגל ארת'. אין שום סיכוי שיקרה דבר כזה. אז הנה עוד סיבה לכך שזה שקר מוחלט, והאנימציה הזאת היא סך הכל האנימציה של גוגל ארת'. הם עשו יד אחת, נאסא וגוגל, הם עובדים ביחד, וזה די שקוף. ואם אנחנו רוצים להמשיך ולרדת לדקויות, אנחנו יכולים להוסיף את העננים שם, ואת התאורה שמגיעה מהאזורים המאוכלסים, ולהעיד טיפה את המהירות של גוגל ארת' כדי שזה יהיה באותו קצב. כל השאר יושב על הפלטפורמה של גוגל ארת', זה אותו דבר, זה אותה אנימציה. זהו, כל הנושא של הצילומים מתחנת החלל הם זיוף אחד גדול, ואפילו לא קשה לעשות את זה, זה מה שאני חושב. כל מי שחושב שזה אמיתי, שיבוסם לו.